כלי מבטים שודרג והוא זמין באתר האגף לחינוך קדם יסודי. מבטים הוא כלי עבודה לגננת להיכרות עם ילדי הגן ותכנון דרכי עבודה. התוכנית מבוססת על הנחת יסוד משמעותית כי הסביבה הטבעית של הילד הוא המרחב המאמן להיכרות עם חוזקות הילד וצרכיו. הכלי מכוון לסוגים שונים של תצפיות, תצפית לא משתתפת ותצפית משתתפת, שגם בוחנת השפעה של התערבות ותיווך, ובכך מאפשרת מעקב אחר התקדמות. הכלי מסייע לגננת להתבוננות שיטתית וחוזרת על הילד בגן בסביבות השונות, במעברים, במהלך אינטראקציות, בפעילויות ספונטניות, בפעילויות יזומות, במצבים שגרתיים ובמצבים בלתי שגרתיים. הגננת מתחילה בתצפית על תפקוד כולל. התצפית הכוללת מכוונת להעמקה בתחומים אחרים על פי צורך. היכנסו לדף התוכנית באתר האגף לחינוך קדם יסודי. בדף התוכנית תוכלו למצוא את החוברת המלאה וקבצי אקסל המסייעים בארגון ועיבוד מידע.